היי, שבוע טוב, אנחנו בזהב תור 17. אני רוצה לשתף אותך במחשבות שעברו לי ממש לפני 20 דקות בערך. חשבתי על זה שאני צריכה לצלם לך סרטון, ואז אמרתי לעצמי, אבל מה כבר אני אצלם? בדרך כלל אני רגילה לצלם חלקים מהיום שלי, וככה יש איזושהי התפתחות, ו... זה נורא מעניין, ואז אמרתי לעצמי, יואו, זה יהיה כזה משעמם, ואולי בכלל עדיף שאני לא אצלם כל יום זהב טהור, אולי אני אשאל את הבנות, האם הן רוצות כל יום, אולי פעם בשבוע, אולי מראשון עד חמישי ושישי שבת לא לצלם, כי זה עמוס מדי, ומיליון מיליון מחשבות על איך להצדיק את זה שאני לא אצלם. ואז אמרתי לעצמי, אוקיי, נשמתי את זה, הייתי שם, נשארתי כמה דקות, ואחרי זה באמת אמרתי, הכי קל לך זה לוותר, זה לא לצלם, אבל החלטת שאת עושה כל יום סרטון, החלטת שאת מצלמת את היום יום שלך, החלטת שאת נותנת ערך לקהל שלך, וגם אמרת להם שמעכשיו את כל יום תעלי סרטון. אז כאילו מה, איפה המילה שלך, איפה ההתחייבות שלך לעצמך, ואת הרי גם נהנית מזה כל כך. עכשיו, אני לא יודעת אם אתם יודעות, אבל לצלם לכם כל יום את הסרטונים האלה זה המון השקעה, אוקיי? זה המון עבודה מרמת החשיבה של על מה לדבר ומה לצלם, עד הצילום עצמו באמת לצלם ולהראות לכם, זה בסופו של דבר אתם יודעות, כשאני נגיד מכינה משהו, אז אני מתקתקת אותו, ואני צריכה גם לשלב איתו וידאו, אז זה לוקח זמן, אחר כך זה העריכה לחבר את כל הסרטונים, אחר כך זה להעלות את הסרטון, אחר כך זה להעלות אותו בכל הרשתות שלי, אם זה בעמוד הפרטי, בפייסבוק הרגיל, באינסטוש, ביוטיוב, באתר שלי, להוציא מייל על זה, לפעמים אני מוציאה מייל, אחר כך זה לענות לתגובות. בקיצור, זה המון השקעה, איך שאני מסתכל על זה, יש כאן השקעה של לפחות שעה וחצי ביום, של במצטבר, אוקיי? ובאמת, יש לנו כל כך הרבה תירוצים, אנחנו יכולות להתחיל שינוי כלשהו בחיים שלנו, ובאמת מהר מאוד, מהר מאוד לוותר עליו. אני מודה שמיום זה סרטון ה-17, אז כבר מעל שבועיים אני מצלמת, כן? זה יחסית המון זמן של התמדה, אבל הנה הגיע הרגע שבו בא לי לוותר. בא לי למצוא תירוצים ולהגיד לעצמי למה לא. ואני בוחרת לא לוותר, אני בוחרת הנה כאן ביחד איתכן לצלם את הוידאו הזה, אפילו שאין לי משהו חשוב או מיוחד להראות לכם שעבר עליי, אני פשוט משתפת אתכם, הנה כאן אני שם את זה על השולחן, את הרגע הזה שאני יכולה לוותר ואני יכולה להתייאש ולהגיד לעצמי, טוב, אני קוטעת את הרצף, בוודאי ובוודאי שמחר אני אחזור, אבל ברגע שאתם קוטעים רצף של הרגל טוב, אתם פשוט הורסים לעצמכם, ממש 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 ככה, אתם הורסים לעצמכם את היכולת באמת להתמיד ולא לוותר, גם ברגעים הקשים. אני רוצה להראות לכם משהו מהמם. אוקיי, הנה, זה המגנט שיש לי על המקרר, כן, כן, עם תמונה שלי, וזה משפט שאני תמיד אומרת לתלמידות שלי, ואפילו עשיתי להם הדרכה על המשפט הזה. כשאני מתעקשת כל פעם מחדש, אני פורטת על נימי הנפש שלי, וככה אני משתנה באמת. כלומר, דווקא כשקשה לי ואני מתעקשת, שם קורה השינוי. כלומר, זה לא חוכמה לצלם את הוידאו שיש לי יום סבבה, כשבא לי, שיש לי השראה, שכיף לי. החוכמה היא לצלם את הוידאו דווקא כשלא בא לי, כשאין לי השראה, שאני לא מרגישה שיש לי משהו מיוחד לספר, שם להתעקש ושם להמשיך עם הרגל, כי בסוף זה מה שיוצר את השינוי, זה העוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, ואז איך נאמר, אבנים שחקו מים. אז היום אני מזמינה אתכם להתבונן באיזשהו הרגל שהתחלתן והפסקתן, ולא התמדתן בו. מהיום תבחרו לכם משהו אחד קטן, היום תבחרו אותו ותתחילו להתמיד בו, ואל תוותרו על עצמכן, וברגע הזה של הקושי וברגע הזה שאתם רוצות לוותר על עצמכן, הנה, תזכרו במגנט הזה. כשאני מתעקשת כל פעם מחדש, אני פורטת על נימי הנפש שלי, וכך אני משתנה באמת. אז אהובות שלי, שיהיה לכם שבוע מעולה, ועוד פחות משעה אני עולה לשידור חי, וובינר בהגה המקצועית, שבו אני אסכם את כל מה שעלנו בסדנת הבטן, אני אדבר על איך עושים שינוי באמת, איך אפשר לקחת את זה קדימה, וכמובן אני אספר על הקורס בוחרת לאכול נכון, כי נפתחה הרשמה. וזהו בנות, אני אאחל לכם שבוע מקסים ונהדר, אנחנו נכנסים השבוע לחודש אדר, חודש השמחה, אני מאמינה שניגע המון בשמחה בחודש אדר, אז יש המון למה לצפות, ואני כמו תמיד מצפה ומחכה לקרוא את התגובות שלכם למטה, האם הסרטון הזה תרם לכם, האם הייתן
יכולות לוותר על הסרטון הזה, האם אתם שמחות שעליתי אותו בכל זאת, למרות שהיה לי קשה, שתפו אותי כאן מתחת לתגובות, ואני אשתדל לענות לכולכן, ושיהיה לכם שוב שבוע נהדר. ביי.